במסכת מועד קטן דף וב, נתחיל ארבע שורות מתחילת העמוד, רבי יהודה אומר. הגמרא הקהלת חוזרת לבאר את הברייתא, מה שלמדנו בעמוד הקודם, מצא שדה מצוינת, והוא לא יודע מה טיבה, אז רבי יהודה אומר, לעולם זה מטמא באוהל כמו שדה שנאבד שם בו קבר, עד שיש שם זקן או תלמיד, הכוונה, תלמיד חכם, שיודע מה בדיוק ההיסטוריה של השדה הזאת, רק אז אפשר לתלות שזה שדה שנחרשה. לפי שאין הכל בקיעין בדבר, כמו שאמרנו, שלא כולם יודעים מדוע ציינו את אותה שדה. אמר אביי, אביי לומד מהדברים של רבי יהודה, שמתוך כך שתמיד חכם אמור לדעת מה בדיוק היה באותה שדה, שמע מינה צובה מרבנן דאיכא במטה, כלומר כל תמיד חכם שנמצא בעיר, כל מילי דמטה לרמיה, הכוונה כל ענייני העיר עליו מוטלים, ובכלל זה עניין של ציון הקברות, שהוא צריך לדעת בדיוק למה ציינו כל שדה, כדי שיוכל להודיע לדורות הבאים, או לכל מי שיגיע בהמשך. אמר רב יהודה, מצא אבן מצוינת, אם הוא מצא אבן שסימנו אותה עם סיד, תחתיה תמה. כלומר, רק מתחת לאבן זה תמה, אבל ליד האבנים, כאמור, זה לא תמה, כיוון שהתומה נמצאת מתחת לאבן. שתיים, כלומר, הוא מצא שתי אבנות קרובות, אבנים קרובות אחת לשנייה, אבל האבנים האלו הם מסומנים בסיד, אז הינו ככה. שתיים, אם יש סיד ביניהן, ביניהן תמה. כלומר, ביניהם זה תמה, כי בעצם סימנו רק את הביניים. ואם אין ביניהם, ואם אין סיד שם ביניהם רק על גבי אבנים, אז הדין הוא שביניהם טהור. עומד אמרה שאלה על דברי רב יהודה, ואף אגב דלק החורש, כלומר, למרות שלא חרשו בין שתי אבנים, בכל מקרה אתה אומר לי שביניהם זה טהור, והתניא, עומד אמר, ראינו ברייתא שמקשה על דברי רב יהודה, מצא אבן אחת מצוינת, תחתיה תמה, שתיים, אז זה תלוי אם יש חורש ביניהן, ביניהם טהור, ואם לא ביניהם טמא, כלומר דווקא אם חרשו את המקום בין לבין, אז אנחנו אומרים שביניהם זה טהור, ואם לא חרשו, אז ביניהם זה טמא, וכאשר רב יהודה, שרב יהודה לימד אותנו, שכאשר שתי אבנים מסומנות, אז מה הדין, אם אין חור, אם אין סיד על הרצפה, אז ביניהם זה טהור. תגמר אמר רב פאפה, כאן בברייתא מדובר, אחר כשהסיד שפוך על ראשיהן, הכוונה בזה, העיקר של הסיד שפוך על ראש האבנים ומרודה לכאן ולכאן, כלומר זה גם נשפח על הארץ לכאן ולכאן, ולכן פה המדד שלנו ייתן לנו בצורה כזאת, איקה חורש ביניהם, כלומר אם חרשו בין שתי האבנים, אז מאיפה הגיע הסיד על הארץ? אומרת הגמרא, מחמת חורש הוא דאיקלף, כלומר זה התקלף מחמת החורש, ולכן יש פה סיד על הארץ, והיא לא, כלומר, אם המקום שבין האבנים לא נחרש, הסיד זה בין לבינהו, כלומר, זה סיד שסימנו אותו על הארץ, ולכן גם בין שני האבנים האלו, ביניהם תמה. כעת רב אסי ילמד אותנו דין לגבי סימון של שדה. אמר רבי אסי, מיצר אחד מצוין, כלומר, אם יש לנו גבול אחד מבין גבולות השדה, ששם יש חשש לקברות, הוא מצוין, אז מה הדין? הוא תמה, וכל השדה כולה תאורה. כלומר, רק המיצר הזה הוא תמה. למה? כיוון שלא סימנו את כל סביבות השדה, אז אנחנו אומרים שרק אותו שביל, כלומר הגבול שנמצא שם, הוא היחיד שתמה, שאר השדה טהורה. מה הדין כאשר יש שם שניים, למשל דוגמה בצורת ריש, או אחד כנגד השני, שני מיצרים מסומנים, אז מה הדין? הם תמהים וכל השדה כולה טהורה. שלושה, אותו דבר למשל דוגמה, יש בצורת חטא, אז מה הדין? הם תמהים וכל השדה כולה טהורה. אומרת אמרה ארבעה, מה הדין של ארבעה? ארבעה כבר משתנה הלכה, אין טהורים, כלומר ארבעת השבילים הם טהורים וכל השדה כולה תמהה, השדה בעצמה היא נשארת, היא תמהה אכן, למה? כיוון שציינו את ארבעת המיצרים, אז בעצם זה מוכח שנעשה כדי לציין את כל השדה רק מה שבתוך המיצרים בפנים, כלומר בתוך הגבולות. מה הסיבה שהוא ציין את כל ארבעת המיצרים והוא לא ציין רק מיצר אחד? מה זה אמר מור? אל מרחיקים ציון במקום תומה שלא להפסיד את ארץ ישראל. כמו שאמרנו בדף הקודם בברייתא, שלא מרחיקים את הציון במקום התומה כדי לא להפסיד את ארץ ישראל, ואם הוא לא היה מציין את כל ארבעת המיצרים, אז בני אדם היו מסתפקים מה הגבולות של השדה, והם היו מחמירים יותר מדי. לכן, כאשר אנחנו רואים גבול אחד או שניים או שלוש, אנחנו מבינים שכיוון שלא רצו להרחיק יותר מדי את התומה, אז רק מתחת לגבול, איפה שמסומן, זה המקום התמה. כאשר אנחנו רואים כבר את ארבעת הגבולות מסומנים, אנחנו מבינים שכבר כל החלק בפנים, בתוך השדה, הוא התמה. אומרת מה למדנו במשנה שלנו, ויוצאים אף על הכליים, כלומר יוצאים בית הדין על הכליים. שואלת הגמרא שאלה, הכליים בחולו של מועד נפקינן? כלומר, האם אנחנו יוצאים בחולו של מועד לבדוק מי יש לו כליים בחצר שלו? אומרת הגמרא ורמינהו, אשאל כך שאלה מהמשנה במסכת שקלים, אחד באדר,
משמיעין על השקלים, כלומר מכריזים כבר בכל העיירות כולם שיביאו מחצית השקל כדי לחדש את הקופה שצריך לחדש אותה בראש חודש ניסן הקרוב, אז כבר באחד באדר משמיעין על השקלים. ועל הכלאיים, הכוונה גם כן, מכריזים בית הדין שכל מי שיש לו כלאיים בחצר שלו שיעקור את השדה, זה מתי שמכריזים. ומהחמישה עשר בו, כלומר ביום ט"ו באדר, קוראים את המגילה בכרכין, כלומר קוראים את המגילה בהיר מוקפת חומה, ויוצאים לכווץ את הדרכים, כלומר קודם כל יוצאים אז לסמן, להוציא את הקוצים, ולתקן את הרחובות, ולמוד המקוואות, הכוונה למדוד המקוואות לדעת האם יש שם 40 סאה או אין שם 40 סאה, ועושים כל צורכי רבים, ומציינים את הקברות, כלומר גם עושים צימון על הקברות בסיד, ויוצאים אף על הכליים, כלומר אז שלוחי בית הדין יוצאים לראות מי יש לו כליים בחצר שלו. אומרת הגמרא הקדושה, אם ככה יש כאן קושייה, שבמשנה שלנו ראינו שמתי יוצאים על הכליים, כמו שראינו בחול המועד, ופה אנחנו רואים שמתי יוצאים על הכליים, יוצאים על הכליים בט"ו באדר. תראית את הגמרא, רבי אלעזר ורבי יוסי בר חנינא, הם תרצו, אחד אמר כאן בבחיר, כאן באפל, ואחד אמר כאן בזרעים, כאן בירקות, ונסביר. כלומר, שני המוראים האלו נחלקו איך לבאר את הברייתות, שיטה אחת אומרת, כאן בבחיר, כאן באפל, הכוונה בזה ככה, מה שמקדים, זה נקרא בחיר מלשון בחור, אז על זה צריך כבר לצאת, מתי? בט"ו באדר. וכאן באפל, מה שגודל יותר מאוחר, על זה צריך לצאת מתי? בחול המועד. ואחד אמר, תירוץ שני, כאן בזרעים, כאן בירקות, הכוונה בזה ככה. המשנה במסכת שקלים, שהיא אומרת שצריך לצאת בט"ו באדר, מדברת בזרעים, בזרעים שכבר אפשר לראות בט"ו באדר, האם גדלו או לא גדלו, אז לא חיין מובן, למה יוצאים את בית הדין. וכאן בירקות, במשנה שלנו שאמרנו שיוצאים רק בחול המועד, מדובר בירקות שהדרך הוא לזרוע אותם רק בסמוך לקיץ, אז לכן, מתי יהיה אפשר לראות את אותם הכליים, האם גדל כליים או לא, דווקא מתי? בחול המועד. אומרת אמר רבי יסי, אמר רבי יוחנן, לא שנו מה שאמרנו שלא יוצאים על הכליים לפני ט"ו באדר, אלא שאין ניצן, הכוונה ניצן של הפרי, כלומר תחילת הפרי, שאין ניצן ניכר, אז לכן אי אפשר להכיר האם יש בשדה כליים, אז לכן הזמן שהולכים לצאת הוא בט"ו באדר או בחול המועד כמו שאמרנו. אבל ניצן ניכר, כלומר אם הניצנים נראו בארץ, כלומר רואים כבר את הסימני גדילה שכבר יצא עוד לפני ט"ו באדר, יוצאים עליהן, כלומר יוצאים עליהן מיד ולא ממתינים עד ט"ו באדר או חול המועד. אומרת אמר הקדושה, מה ישנה בחולו של מועד לנפקינה? יש לברר למה דווקא יוצאים בחול המועד שיוצאים ולא תקנו שיוצאים לפני פסח, למה להטריח את שלוחי בית הדין שיצאו דווקא בחול המועד? אומרת אמר רבי יעקב, אמר רבי יוחנן, משום שכר פעולה דמות לגבן. הכוונה בזה ככה, כיוון שהפועלים שעוקרים את הכלאיים, בכל המועד התעריף שלהם יותר נמוך, למה? כי גם ככה אין עבודה, אז אם אילה הם עושים עוד עבודה על הצד, אז אותה עבודה הם לוקחים על זה מחיר נמוך, אז לכן עושים את זה בדווקא בכל המועד. ומדקדקת את הגמרא מלשון מה שתירצנו, שלמה אנחנו עושים דווקא בכל המועד כדי שיהיה שכר פעולה זאת, זול, אמר רב זביד, ויתאם רב משרשיה, שמע מינה, כי יאבינה לו שכר, מי שכר מתרומת הלשכה יאבינה לו. משמע מפה, שמאיפה אנחנו משלמים כסף לאותם השלוחי בית הדין, שילכו לבדוק האם יש כליים או לא? מתרומת הלשכה, הכוונה מהתרומה שתרמו למחצית השקל, למרות שזה הקדש, לב בית דין מתנה על זה, וזה אנחנו נותנים לאותם השליחי בית הדין, ולכן משתדלים כמה שיותר לחסוך להקדש. למה דעיסא כדאי תחמידי דהוא יאבינא ליהו? אם תרצה להגיד לי שנותנים את זה על חשבון בעל השדה, אומרת הגמרא, מה אין אף כלל מיניו? כלומר, למה אנחנו צריכים לחוס על אחד כזה, עוד אחד כזה שמגדל כלאיים, למה צריך לחוס עליו? היינו אומרים שזה צריך להיות על חשבונו. כל כמה דבאו ליתן ליהו, כלומר, כמה שהפועלים רוצים שיתנו להם. כלומר, למה אנחנו צריכים לרחם בכלל על אדם כזה שהוא מגדל כלאיים בחצר שלו, אפשר להביא לו את הפועלים הכי יקרים. ככה לומד מכאן רב זביד, שבאמת משלמים את זה על חשבון תרומת הלשכה. ועד כמה? מה הכוונה עד כמה? כלומר, עד כמה השיעור שנחשב כלאיים וצריך לעקור אותו. אמר רב שמואל בר יצחק, כי אותה ששנינו, כמו שלמדנו משנה במסכת כלאיים, כל שאה שיש בה, ואנחנו אומרים בדף וב עמוד ב', כל שאה שיש בה רובע זרע ממין אחר, כלומר אם יש בזה רביעית קו ממין אחר, יהיה מעט, כלומר צריך למעט את המין האחר. הכוונה צריך למעט ולעקור אותו עד שיהיה בו פחות מרובע הקו. הידי כשיש בה כבר פחות מרובע הקו, הידי כך זה מתבטל. אז אותו דבר גם כן. אם אותם שלוחי בית הדין מצאו פחות מרובע הקו, הם לא צריכים לעקור את הכלאי. אומרת הגמרא והתניא, יש לנו קושייה על כך, התקינו שיהיו מפקירים כל השדה כולם. אומרת אמר שאלה,
ראינו בברייתא שחכמים תקנו שצריך להפקיר לאותו אדם שמצאו את לו כלאיים. אומרת אמר קשה על רב שמואל בר יצחק שאמר רק צריך למעט את הכלאיים, אמר צריך למעט, אבל ראינו שמפקירים להם את כל השדה. אומרת אמר לא קשיא, כאן קודם תקנה, כאן לאחר תקנה. הכוונה בזה ככה, מה משנה בכלאיים? שלמדנו שהשלוחים צריכים למעט את הכלאיים, מדובר לפני התקנה שכבר נראה. וכאן מה שכתוב בברייתא, שמפקירים את כל השדה, זה מדובר לאחר התקנה. מהי התקנה? דתניא, בראשונה היו עוקרים ומשליחים לפני בהמתם, כלומר שליחי בית הדין היו באים ועוקרים להם את הכלאיים וזורקים את זה לפני הבהמה של בעל הבית. והיו בעלי בתים שמחים, שתי שמחות, אחת שמנקשים להם שדותיהם, קודם כל מוציאים להם את העשבים השוטים שזה בעצם הכלאיים, ואחת שמשליחים לפני בהמתם עוד נותנים לבהמות שלהם לאכול. התקינו שיהיו עוקרים ומשליחים על הדרכים, כלומר שלא ניתן לבהמות ליהנות, אלא מה לעשות, עוקרים את הכלאיים, זורקים את זה על הדרך. אומרת הגמרא הקדושה, ועדיין היו שמחים שמחה גדולה שמנקשים שדותיהן, כלומר עדיין מנקשים להם את השדה, זה טוב להם לגמרי. התקינו שהיו מפקירים כל השדה כולה, זה בעצם נקרא אחרי התקנה, שהתקינו שיפקירו את כל השדה. משנה, רבי אליעזר בן יעקב אומר, מושכין את המים מאילן לאילן, ובלבד שלא ישקה את כל השדה. הכוונה פה, אנחנו מדברים לגבי שדה בעל. שדה בעל, הכוונה שדה, שהיא כבר מספיק לה להשקות אותה ממי גשמים, רק אם רוצים להשביח אותה, אז משקים אותה גם לא ממי גשמים. מה הדין כאשר יש באילן אחד, יש שם מים, ורוצים למשוך מים מאילן אחד לאילן שני? רבי אליעזר בן יעקב אומר, מושכין את המים מאילן לאילן, ובלבד שלא ישקה את כל השדה, כלומר, שהוא לא ישקה את כל השדה בכל המועד, מה שיעשה רק טרחה מועטת מאילן אחד לחברו. אומרת הגמרא עוד, זרעים שלא שתו, כלומר כל זרעים שלא היו רגילים להשקות אותם לפני זה, כלומר לפני חול המועד לא ישקן אותם, לפני המועד לא ישקן במועד. למה? כיוון שלא היו רגילים להשקות אותם עד המועד, אז במילה לא יקרה שום דבר אם ישקו אותם אחר המועד. וחכמים מתירים בזה ובזה, הכוונה גם להשקות את כל השדה וגם להשקות את זרעים שלא שתו לפני המועד. אמר רב יהודה, אם הייתה שדה מתוננת מותר, הכוונה בזה ככה. מה שלמדנו במשנה שלנו, ובלבד שלא ישקה את כל השדה כולה, מתי אנחנו אומרים שלא להשקות את כל השדה כולה? זה דווקא כאשר השדה היא שדה בעל רגיל, שהיא לא יבשה 100%, אבל מה הדין כאשר זה שדה מתוננת, הכוונה שדה שהתייבשה כמו טיט יבש, אז מה הדין? מותר להשקות את כל השדה בכל המועד, למה? כיוון שעד עכשיו היא הייתה הלכה, ואם עכשיו לא ישקו אותה, היא גרם להפסד. אומרת הגמרא תניא נמי אחי, כמו שרב יהודה אמר, כך כתוב בברייתא, כשאמרו אסור להשקותן במועד, לא אמרו אלא בזרעים שלא שתו אבל מלפני המועד. אבל זרעים ששתו, כלומר זרעים שהיו רגילים להשקות אותם תמיד לפני המועד, מותר להשקותן במועד. ואם הייתה שדה מתוננת, מותר. כלומר, ואם היא הייתה שדה שהיא יבשה כמו טיט, כמו טיט יבש, מותר. אומרת המשנה עוד, הברייתא עוד, ואין משקין שדה גריד. מה זה נקרא שדה גריד? שדה שהיא הייתה תמיד יבשה במועד, כי זה סתם דבר של טריחה מיותרת, כי זה לא זקוק להשקיה, גם ככה ההשקיה לא תעזור בו. חכמים מתירים בזה או בזה, חכמים מתירים גם בזרעים שלא שתו לפני המועד ובשדה גריר גם כן, משום שלדעתם גם השקיה לצורך להשביח זה יהיה מותר. אמר רבינה, רבינה לומד בדברי חכמים שהתירו להשקות שדה גריד, שמע מינה, אי תרביצה, כלומר כל גינה שגדלים בירקות, אף על פי שהיא לא תנזק אם לא ישקו אותה, שרה לתרבוצה בחולה דמועדה. כלומר, לדעת חכמים שמותר תוספת השבחה, אז מותר גם כן להשקות את אותה תרביצה. אומרת הגמרא, למה? מה שדה גריד? מה הייתה? מה? כלומר, מה הסיבה שחכמים התירו להשקות שדה גריד? דאף לה משבלי חרפה. הכוונה בזה ככה, ההשקיה גורמת לאותם אלו שאפילות, מה הכוונה? המאוחרות, כלומר, מה שגדל מאוחר, להקדים שיגדל, שהשמיכה שלהם תגדל לפני זה. החנמי אף לה משווי לחרפה. גם כן פה בשדה של בגינה של הירקות, אז כלומר אותם אלו שנפילות שגדלים מאוחר, אם תשקיע אותם אפילו בכל המועד, זה יגרום להם שהם יגדלו יותר מוקדם, ולכן מותר להשקות אותם בכל המועד לדעת חכמים. תנו רבנן שנו חכמים מרביצים שדה לבן בשביעית אבל לא במועד. כלומר מותר להשקות שדה של תבועה, שדה לבן לשדה תבועה, דווקא בשביעית אבל לא במועד. אומרת הגמרא הקדושה, והתניא, הרי יש לנו ברייתא שסותרת את זה ואומרת, מרביצין בין במועד בין בשביעית, כלומר גם במועד וגם בשביעית מותר. אמר רב הונא לא קשיא,
מה שראינו זה רבי אליעזר בן יעקב, הרבנן, כלומר מה שאמרנו שמותר להשקות רק בשביעית ולא במועד, זה שיטת רבי אליעזר בן יעקב, שהוא אוסר להשקות שדה בעל במועד, כמו שראינו במשנה, ובלבד שלא ישקה את כל השדה כולה, אז זה שיטת רבי אליעזר בן יעקב. ומה שראינו בברייתא השנייה שמתירה גם כן במועד, הרבנן, כלומר הברייתא שמתירה אפילו בכל המועד, זה שיטת חכמים של המשנה, שהם חולקים על רבי אליעזר, ולפי שיטתם גם תוספת הרווחה במועד מותר. תניא, אידך, יש לנו עוד ברייתא שאומרת, מרביצין שדה לבן ערב שביעית כדי שיצאו ירקות בשביעית. כלומר, מותר להשקות שדה בערב השמיטה כדי שהירקות יגדלו בתוך השמיטה. ולא עוד, אלא שמרביצין שדה לבן בשביעית כדי שיצאו ירקות למוצאי שביעית. כלומר, אם הצורך הוא לצורך, השנה השמינית זה גם כן מותר. וכאן צריך לומר בעניין איסור ספיחין. הרי ידוע שחכמנו זכרונו לברכה אסרו לאכול ספיחין שגדלו בשביעית. מה הכוונה ספיחין? הכוונה ירקות שגדלו אפילו אם אף אחד לא הצמיח אותם. כלומר, אפילו אם אף אחד לא זרע אותם בשביעית, עצם זה שהם גדלו בשביעית, חכמים אסרו אותם משום עוברי עבירה. ופה מה שראינו, שמותר להשקות את השדה לבן ערב שביעית כדי שיצאו ירקות בשביעית, כלומר, מה אנחנו מדברים פה? מדברים פה באופן כזה שכבר הירקות גדלו רובם לפני שנת השמיטה, לכן זה מותר. ואותו דבר גם כן, כאשר רוצים להשקות את השדה בסוף השנה של השביעית, כדי שיגדל במוצאי השביעית, מדובר שרוב הירקות יגדלו בשנה השמינית, ולכן מותר להשקות אותם. אבל אם זה לצורך שנת השמיטה בעצמה, ודאי שזה יהיה אסור להשקות, כמו שהירקות האלו גם ככה יהיו אסורות באכילה. משנה. סדין את האישות. מה זה נקרא אישות? אישוק זה סוג של בעל חי, שרץ, שאנחנו נראה בגמרא, זה מין בעל חי כמו חפרפרת שאין לה עיניים, והיא עושה נזק בשדה, מותר לסוד אותה. ואת האחברים משדה האילן ומשדה הלבן, או משדה תבועה, כדרכו במועד, כיוון שהם גורמים הפסד לשדות, ולכן כל מלאכה שהיא זה צורך מניעת הפסד, מותרת בכל המועד. ובשביעית גם כן, למרות שהוא מתקן בשדה, כלומר על ידי כך הוא מתקן בשדה, זה גם כן מותר. ובשביעית, גם כן בשביעית מותר לסוד את האישות ואת העכברים. מה החידוש בדבר הזה? הרי גם ככה אין איסור לסוד עכברים בשביעית. התשובה היא ככה, תוספות מביאים שמשום שכדי לסוד את אותו אישות או את אותם עכברים צריך לסכל אבנים, והיינו חושבים שזה אסור משום סיכול אבנים בשביעית, מחדש לנו המשנה שזה מותר, וחכמים אמרים, חכמים סוברים, משדה האילן כדרכו, משדה הלבן שלא כדרכו. כלומר, משדה האילן, ששם יש הפסד גדול, מותר לסוד את אותו אישות, או את אותם עכברים, אפילו כדרכו. משדה הלבן, שהם לא גורמים כל כך הפסד גדול, מותר רק שלא כדרכו. עוד אומרת המשנה, הוא מקרין את הפרצה, כוונה, מותר לקרות את הפרצה, כוונה, אם פרצה נפלה מהגינה, מותר לסגור אותה במועד, משום שזה נקרא הפסד גדול. ובשביעית בונה כדרכו, כלומר בשביעית מותר לו לבנות כדרכו ולא נחשוש שמא יגידו שהוא רוצה לשמר את פירותיו, והדבר הזה מותר בשנת השמיטה. אומרת אמר, מה אישות? מה זה הדבר הזה אישות? מה היא החיה הזאת? אמר רב יהודה, בריאה שאין לה עיניים. כלומר זה בריאה שאין לה עיניים, שהיא חופרת בארץ והיא הורסת את האילנות, והיא הורסת גם כן מתחת לשדה הלבן את השדה התבואה, לכן מותר לצוד אותה בכל המועד. אמר רב אבר ישמעאל ויתמר רב ימר אבר שלמיה, מה יקרא? כלומר, מאיכן למדנו, כלומר שהאשת הזאת, האישות הזאת, זה בריאה שאין לה עיניים. כתוב בתהילים, מה יקרא? כמו שבלול תמס יהלוך, נפל אשת בעל חזור שמש. מה הכוונה? כמו שבלול, כאשר הוא יוצא מהנרתיק שלו, הוא הולך על הקרקע לאט לאט, והליכה שלו הולכת ונגמרת עד שהוא מת. אותו דבר גם כן, האישות הזה, שהוא לא רואה את פני השמש, הוא נופל פתאום לארץ ומת. אז אנחנו רואים שהאישות זה אשת, זה במקרא בעצם אין לו עיניים. תנו רבנן, שנו חכמים, צדין את האישות ואת העכברים משדה הלבן. כלומר, שדה הלבן זה שדה של תבואה, ומשדה האילן כדרכו, כמו שגם כאן ראינו במשנה, דעת הנקמה, הוא מחריבין חורי נמלים, כלומר, מותר להחריב חורי נמלים, כלומר, קיני נמלים שגורמים נזק בשדות. כיצד מחריבין, אומרת רמה, כיצד, איך עושים את אותה החרבה? רבן שמעון גמליאל אומר, מביא עפר מחור זה, ונותן לתוך חור זה, ואין חונקין זה את זה. לפי דעת ראשי בכתב יד, כוונה מביאים אפר עם נמלים מחור אחר, וידי כך הנמלים דרכן, שאם הם לא מכירים את הנמלה הזאת, פתאום יש להם פה איזו אורחת לא רצויה, הידי כך הם הורגים אחד את השני, וידי כך כבר כל החור הזה כבר הולך ומתקלה לבד. אמר רבי אמר בר שלמיה, משמע דאביי, לגבי מה שהזכרנו, לגבי אותו אפר, יש כמה הגבלות. מהם ההגבלות? אומרת אמר ככה, והוא
דקאי בתרעברה לנהרה. כלומר, מתי יעזור שמביאים אפר, וידי כך בעצם הנמלים יחנקו אחד את השני, כאשר מביאים אפר מהצד השני של הנהר. דווקא אז זה גורם בעצם שהנמלים לא מכירים את ריח האפר הזה, וזה גורם להם לחנוק אחד את השני. ועוד, והוא דלקה גישרה, גם כן אין גשר שמחבר בין שני צידי הנהר, גם בכזה מקרה בעצם זה צריך עוד תנאי, והוא דלקה גמלה. מה זה גמלה? גמלה זה אפילו נסר בודד, כלומר גשר צר מאוד מאוד, גם זה אין בין שתי הצדדים, והוא דלקה מצרה, מצרה זה קטן יותר מגמלה, זה גשר מאוד מאוד צר, שאותו הגשר עוברים אותו מצד לצד, זה מין נסר דק ומחזיקים בחבל מלמעלה, ככה עוברים, בכל אופן, כל שלושת הדברים האלו, לא שיש שם גשר, לא גמלה הכוונה, מין נסר דק, ולא מצרה הכוונה, נסר מאוד דק עם חבלים, כל הדברים האלו זה בעצם גורם שאם יביאו אפר מהצד השני של הנהר, ועד כמה, אומרת הגמרא הקדושה, כמה הם צריכים להיות רחוקים אחד מהשני, עד פרסה, כלומר צריך מינימום פרסה. אבל אם זה פחות מפרסה, אפילו אם יש נהר ביניהם, אפילו אם יש נהר בלי שום גשר, אפילו אחי, אותם הנמלים מכירים אחד את השני, ועל ידי ככה זה עדיין לא יגרום להם לחנוק. מתי הם לא מכירים? צריך שיהיה מינימום פרסה. אז אם ככה, צריך שיהיה כמה תנאים. גם להביא מעבר לנהר, וגם שיהיה רחוק פרסה. זה האפשרויות להרוג את אותם קיני נמלים, חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות, ישועות ונחמות.